אנחנו הגענו ליקב עמק האלה, באנו לעשות פה סיור ביקב ויש לנו גם ארוחת טעימות של יין וגבינות. זה בעצם הכניסה ליקב, שפה אנחנו מייצרים את היין. ליהנות, ומזל שריפדנו את הקיבה בקצת גבינות שנוכל להמשיך במהלך היום לשתות עוד. היה ממש אחלה וטעים. הצטרפנו לחלק המרכזי של הסיור לראות קצת איזות. הבאתי לכם כלב. אני מקווה שאם אתה אהב את הגור כלבים הזה. לראות עם עקבים עם בעיה. לא לבוא עם עקבים. אני מתרגשת, אף פעם לא הכנתי גבינה. ועוד גבינת בוטי, גבינת עזים. נשמע טוב. אני חושבת שאני הולכת להוסיף זאטר. חצר של אופר התחילה כמבשלת בירה, גם אוהב אוכל ויין ובני אדם. השילוב הכי טוב בעולם. וזה מה שאני עושה פה גם היום.